מעבירים את הזמן במרחב המוגן. כשיש מצב חירום, אי אפשר לדעת כמה זמן הוא יימשך, וכמה זמן אני אצטרך להיות כאן במרחב המוגן. לכן, הכנתי לעצמי כמה דברים מראש שתמיד עושים לי נעים, לא משנה איפה אני נמצאת. לי נגיד, נורא קשה לא לדעת מה קורה בחוץ כשיש מצב חירום. בגלל זה הכנסתי למקלט, שהוא המרחב המוגן שלי, את המחשב. וכך אני יכול להתעדכן בכל מה שאומרים בחדשות. ואם אומרים דברים שאתם לא מבינים, תשאלו את ההורים, זה חשוב. הם יסבירו לכם. אני הייתי לוקחת ספר. אני יכולה לקרוא שעות. זה מרגיע אותי. אז אחרי שדיברתי עם מבוגר ווידאתם שאתם נמצאים במרחב המוגן, אתם יכולים להירגע ולהתחיל לקרוא. אני הבאתי קלפים, כי חדר המדרגות הוא גם המרחב המוגן של השכנים שלי. לכן בטוח יהיה לי מי לשחק כאן. אני יכול לתקשר עם אנשים בעזרת המחשב, למרות שאני במקלט. לדבר עם חברים שלי באינטרנט, או אפילו לעדכן את הבלוג. ואם אני קצת לחוץ או משועמם, אז הכנתי לי גם כמה משחקים שממש ישפרו לי את המצב רוח. בקיצור, יש הרבה דרכים להעביר את הזמן במרחב המוגן. לא משנה אם אתם בממד, או בחדר המדרגות. או במקלט. בכל מקרה תתייעצו עם ההורים. כי במצב חירום רק הם ואתם יודעים מה הכי נכון ומה הכי בטוח בשבילכם. להיות מוגן בכל זמן.